אין כמעט יום בימים האחרונים שלא שואלים אותי לגבי לקחת חיסונים או לא לקחת חיסונים. נשים, גברים, ילדים, נשים בהיריון וכן על זה הדרך. אין כמעט יום שלא שואלים אותי, ואני אומר להם, תדעו לכם, בחודש האחרון אין כמעט שעה שלא פונים אליי, ואומרים לי, הרב תתפלל על פלוני שהוא נמצא חולה קורונה, תתפלל על מוני שהוא בטיפול נמרץ, תתפלל על האישה היא שהיא בהנשמה, תתפלל על האדם ההוא שהוא ביקרה. אני אומר לכם, אין שעה שלא מתקשרים אליי לבקש את זה, והלב נשבר. הלב נשבר. פשוט הלב נשבר. אני רוצה לומר פה לכל מי ששומע אותנו עכשיו, זה פשוט מצווה להתחסן. אל תקשיבו לכל ההבלים. אני חוזר, הבלים. פעם שלישית, הבלים. אל תקשיבו לכל ההבלים שמספרים. זה הבלים שאסור לשמוע אותם, בוודאי אסור לספר אותם, בוודאי אסור להעביר אותם הלאה. כל ההבלים האלה הם סכנה. יש אנשים שזה פשוט מתו בגלל ההבלים האלה. אנשים שיכולים להתחסן, לא התחסנו, והתוצאה הייתה שהם שילמו על זה בחיים שלהם. הייתה עכשיו אישה צעירה בהיריון, נפטרה, למה? כי גיסה הפיץ בכולם כמה זה מסוכן לחיסונים, והיא האמינה לו ולא התחסנה, היא נפטרה, העובר שלה נפטר, השם ירחם. אישה דתייה חרדית. העדיף להאמין לשטויות האלה במקום להאמין לגדולי הרבנים. כל גדולי הרבנים וליוצא מן הכלל אמרו שצריך להתחסן. מי זה החכם בעיניו שבא לחלוק עליהם? מי זה בעל הגאווה הזה? מי זה האדם שיש לו עזות כזאת לעמוד מול כל גדולי הרבנים ולהגיד לא, מי אתה? אתה משחק בחיים. משחק בחיים. זה פשוט גאווה, גאווה מסוכנת. אני אומר את הדברים כדי שלפחות אדם אחד ישמע אותם וינצל וזה שווה. אני אומר את הדברים האלה, דברים חשובים שכל אחד ישים אותם על ליבו. אל תקשיבו לכל מפזרי ההבלים. תלכו להתחסן, תחסנו את הילדים שלכם, את המשפחות שלכם, ואם אתה מקבל איזה מישהו שלח לך איזה הבל, אל תפיץ אותו. עצם ההפצה היא סכנה. תמחוק אותו מיד. תמחה את זכר המלאק. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יקיים בנו, ועבדתם את השם אלוקיכם, וברכת לחמך ואת מימיך, והסירותי מחלה מקרבך.